זה בדיוק העניין בפאנפיקים, לכן כן כל כך קשה להיפרד מהיצירה שאהבנו, עד שאנחנו רוצים להישאר בעולם הזה ומתחילים לרקום עלילות משלנו, שהמתרחשות באותו עולם, בעולמות בדיוניים תמיד נשארים כל מיני מקומות פתוחים שאנשים עם דמיון מפותח יכולים להיכנס אליהם ולהתחיל למלא אותם ביצירות משלהם, שמתרחשות בתוך העולם של היצירה המקורית. פאנפיק זה פשוט יצירה ספרותית שספרותית... פלוס מינוס, שמבוססת על יצירת המקור, סדרת ספרים, ספר, סרטים, משחקי תפקידים, משחקי לוח, משחקי מחשב וכו'. אז לפוטריסטים רוסים יש תחביב שונה. הם לוקחים משפטים מוזרים, נהגים או מצחיקים מפנטקים, ושמים אותם במאגר ענקי באינטרנט. דוברי הרוסית מוזמנים אחר כך לגשת אליי ואני אתן את הכתובת. ולי יש תחביב משונה לעבור למאגר הזה, לתרגם את המשפטים האלה לעברית ולפרסם אותם מדי שבוע בקבוצת הארי פוטר. אז עכשיו כשאתם יודעים מה זה פאנפיקים ומה זה פניני חוכמה, אפשר לפתוח את המופע ולאחל לכם יום רביעי שמח! אז בואו נעשה מה שאנחנו עושים בכל יום רביעי ונביא את דינה לשיר לנו את שיר ההסבר. לא, דינה, יותר נעים. ודנה, תשתדלי יותר חזק. איפה המנגינה? אני לא מזהה. הקרנה פעילה באייקון. כפי שברור מהשיר, בהתחלה אכן פרסמתי את הפנים בימי רביעי.
אבל בקיץ של השנה שעברה התחלתי ללמוד גיטרה בימי רבי, וראיתי שאין לי זמן, ואני נאלץ להעביר את הקלטים ליום אחר. אבל ממש אהבתי לפרסם אותם ברביעי. אז חשפתי את גישורי הטיימלורד החבויים שלי, וביחד עם הלקטים העברתי גם את יום רביעי עצמו. ולכן כל יום שבו אני אפרסם בגד פנים לתוכה, הוא תמיד אוטומטית יום רביעי. ועכשיו כשכולנו יודעים למה היום דווקא יום רביעי, בואו נתחיל. חילקנו את מיני החוכמה לנושאים, אז בואו נתחיל מהנושא הראשון. כשקוראים פאנפיקים, די קל לשכוח שהגיבורים האמיתיים של הספרים הם בעצם הארי, רון והרמיוני. משום מה, כותבי הפאנפיקים מעדיפים להתמקד בדמויות קצת אחרות. אבל בכל זאת, בואו ניתן כבוד לשלישיית הזהב. כשנודע לו כמה וולדמורט שונא אותו, הארי עשה לו דווקא באמת. איזה מקומה נוראית. הרמיוני נפגעה מעבדה כדבה, והיא שכבה כמה דקות ללא הכרה. ולכן חשוב לבטא את הלך השני. כשרון הסתובב, הגריד חשב שהוא מסתכל עיניים של פסל. רון, הכל בסדר איתך? מצא את העשר? מצא, והספיק לקחת שחטה, אפילו כמה. הרם נשמע מצחיק במיוחד. הארי אפילו התחיל לצחוק, איזה טמבל, זאת הערת המחבר עצמו. בסוגריים, זה מה שנקרא הפוסל במומו פוסל. זיין, אמר הארי בנימה פילוסופית, כשהוא מסתכל את וולדמורט הורג אותו. חזק, אמיץ, טוב לב במילה אחת. גאה ויפה כמו גודריק וגם מהיר זריז ולא אימנע מלהגיד אוהב להפר את כללי בית הספר כמו סלזר סלידרין. בנוסף, הוא קיבל מסלזר את הנחשותיות. נחשותיות! הרמיוני, יש לך חתול! אוי נכון, סליחה הארי, לא ידעתי על זה. אתם יודעים מה? אני לא אטפל פה למי יודע מה, אבל לא מתנצלים על חתול. הוא היה ערני להפליג, אך הבעת פניו הייתה כאילו לונג בוטום הכניס לו לפה כמה עכבישים ואמר קרושיו! למרות מראהו, רון היה מאוד נחמד ושמח. הארי זרק על הרמיוני מבט, אבל החטיא. זה פשוט יפה. זרק על הרמיוני מבט. טקטיקה ביופיה, שייקספיר. כן, את נראית מצוין. פוטר לבסוף סגר את הפה. את כזאת יפה, הרמיוני. נו, אתה סתם מביך אותי, הארי. פניה של הרמיוני הסמיקו בבירור. פשוט שבוע לא התקלחתי. הארי אוהב את הבנות שלו ממוחלכות. רון סובב בידיו קופסה מוזרה בגודל של כדורגל. מה יש שם? שאל הארי. מתנה להרמיוני, ענה רון. הבנתי, אמר הארי. ומה יש שם? הוסיף רון. ממש זרם של מתנות, ענה רון, קפקוף של טיול. הבנתי, אמר הארי. ומה זה אמר הוא גם? מתנות! ענה רון והתחיל לנחור. מנה מרים של קרע. ונחתום את הנושא הזה בדיאלוג ממש מבריק של הארי ורון. הארי, מה זה? לא יודע. אוי, לא. אז מה זה? לא יודע. רון, אז אתה לא יודע, מה זה? לא. חרא. איפה? אנחנו. זה משהו לבעשם שלה, כי הוא נראה לי. ונעבור לנושא הבא שלנו. באלפי שנות קיומה, הספרות נתנה לנו טיפוסים של דמויות, כמו הגיבור, הנבל, המורה של הנבל, הגיבור, העוזר של הגיבור, המעצבן הזה שמדבר בעברית שאמור להיות מצחיק, אבל... סילנס. הנקודה היא שהפאנפיקים יצרו טיפוס חדש. נקרא מרי סו. זו לא הכי מוצאה. הכי מקסימה. אני קולטת את המחיאות כפיים של קבוצת משחק המצוד. ועושה בפרק אחד מה
שלקח לגיבורים ספר שלם במקרה הטוב. הנה כמה דוגמאות. למשל, היא הייתה יפה, אך לא גבוהה. ובדיוק לכן התעוררה לא במיטה שלה אחרי הנשק. לו היא הייתה גבוהה, אף אחד לא ימייס. חולצת נשים שחורה ומעליה מכוך סגל. הסגל בהוגוורטס מבשיל מכוכים. זה מסביר את רוב הדברים. אוקיי, תביאי נשימה עכשיו. לא התכוננתי לזה. תביאי נשימה, תתחילי. גו. אני מיס רוזלינדה, קריסטינה, מאיה, מריסה, מרילין, סוזן, דייזי, יוניונה, קריסטל, אלזה, לוסינדה, אנמה, סליבו, נברטה, אוגוסט, אפריל, לוקה, מאי, בריטני, פולינה, דצי, בלה, דיו, פטריה, מריקייטה, הטי, קרומליה, אליזה, בטס, ויארה, פלוטינדה, פלוניה, לילה, מילטה, שירביטו, קומוצ'י, אדלו, פוטיניה? לבוסצ'יני, קטריונה, מינברה, דיונה, קומפייצ'ה, אריבדריה, אלואנה, אורליה, סופינה, אנג'לינה, דבריטניה, פוטר אידל. אני אדם פשוט בחורה, אבל זורם בי דם של דמון מלאך בתורשה. אני שולטת בעשרה אומניות לחימה, 20 נשקים, ובנוסף על כך יודעת 45 שפות, והיא יכולה לדבר עם חיות. יש לי אוגר בשם קלינקווח, חתולה בשם ביאנקאצ'י, כלב ארוקיאנד ופוני איטומינרדו. איטומינרדו? אני בת 14, אבל בהתפתחות הרמה שלי 18 עד 20 שנה. אתם חושבים שזה הסוף? יש עוד. אני מתפטרת. אני הכי חזקה בדור שלנו, אני גם גאונה. הוריי מתו מזמן, עוד לפני שבאתי לעולם. אני ראש ארגון הקוסמים מסדר בן צ'יאנו, הוא נקרא על שמו של הקוסם החזק בעולם, רגע, זה לא אני. זאת בעת. מה קורה? אני שולטת בקסם לאהבה קסומה, היא אדומה כחולה כתומה. הוא מופיע אצלי על היד כשאני מפחדת או מודאגת. השיער שלי ארוך כחול, עיניים אחת כחולה ושנייה שחורה אדומה כי אני... דמון. אני יכולה להיות טובה ויכולה לברוח בלי רחמים את כל אויביי. אפשר לקרוא לי בקצרה? רוזי. וקיבלתי מכתב להוגוורטס, בית הספר הקסום לקסמים באנגליה, ועכשיו אני הולכת לשם. מסתכלים הם שם בהוגוורטס, כי עוד תברח אותם בלי רחמים. בהקראת שמות בכיתה שלך. ביטו לי שנים. את מוכנה לעשות בני אמן. כמו שאמרנו בהתחלה, שלישיית הזהב לא מופיעה הרבה בפנפיקים, חוץ אולי מהרמייני שמשתנה מאוד במהלך הקיץ. אם ככה הלקט הבא, מוקדש לדמויות המשנה לסדרה. אחרי הכוסית השישית, היה נדמה למולי, פרד וג'ורג' שהם מכירים כבר שנים. אלכוהול מאחד משפחות כבר 2,000 שנה. פטוניה ידעה שהיא והילד העתידי שלה יקבלו כל מה שהם לא רוצים. ורון דווקא יקנה להם זבל מיותר בכוונה. דיגורי רצה לענות שהכל מצוין, אבל האוכל לא הסכים איתו. מצוין, מתחם הסטייק. לא שמעת על המלחמה באפריקה? מלפוי רצה לטפס על הקירות, לנשוך את המדרגות, לחטוף את החברה ולברוח איתה אפילו עד קצה העולם, אבל העדיף לרוסיה. כן, רוסיה עדיפה על קצה העולם, אבל לא באפריקה. אבל המשפט הזה פשוט מסתדר היטב. מגבר וויזלי, הר קיבל סוודר. היה רחום שם חוף חול, וגם מאפים ביתי. אז לא אמרתי, על הסוודר הזה הסרוג היה רחום עוף חול שזולל מאפים, או שהמאפים היו רחומים לתוך הסוודר? כאילו, איך מחפשים את זה? מלפוי התחיל להחיא דם כדי למשוך צבא. עמד עם הרי סובה בבית ספר, אתה תעשה הכל כדי למשוך צבא לב. רואינה רייבנקלו הייתה אישה מלומדת בת זמנה. היא ידעה לקרוא, ואפילו השתמשה יפה מאוד בכף. אלכס, אבל רבה. בכף, כף. זה קאסט של דמויות משנה חדשות לגמרי שגילו לנו כותבי הפנפיקים.
אני גאה להציג את פפסי פרקינסון. ולגידה, סבר וספרייט, מירנדה מגונגל ודרקוקה קולה מאלפו. תשמעו, תמשיך. ויש גם את צ'יריוס בק. לצידו, קורנפלקס פאנג'ל, קולה גולד, ואתם מוזמנים זה שהוא לא קל להיות מוגלה. מפלטות מסתובבות ותוקעות אנשים ליד בבקרה, ובכל רגע הוא לבוא איזה קסם, ולמחק להם את הזיכרון, ובעצם אף אחד לא יעשה לו כלום על זה. אבל גם להיות קסם זה לא קל. הנה לקט שמוקדש לחיי היום-יום של העולם החסום בפנפיקשן. ולוויה של דמבלדור, כולם היו לבושים לבן, ממש כמו הקנה. בחור צעיר, למה אתה בהפקרה? תשכב מיד! אמרה האחות. ונתנה לי מחבט בראש. כשהוא יהיה בן 11, הוא יקבל צו ראשון בהוגוורטס. ותהיה שם קומטת מיון שתמיין אותו לקוגת אריה. ומדמיינים את סנייפ בתור השר? וואו, אני רוצה לקרוא פאנפיק הזה. חבוד. בבית הספר לקסם וקשתים, עכשיו היה מחר. אם הייתי לקח להרמיוני את מחולל הזמן, בבקשה. מיס גרנג'ר קטעה את חוט מחשבותיה הקולה של מאדם פומפרי, באולם הגדול התחיל מחר. תפסיקי לשחק עם המחשיב הזה. החולצה נפלה על הרצפה, ואז היא קמה על הרגליים ויצאה למסדרון. נכנסתי מתחת לשמיכה וקיביתי את המנורה מתחת. זה מנורה לעכברים. וגם עכשיו נראה אליו התנשמת הצחורה שלו בשם הדוויג, היא נכתב שהיה קשור לרגליים סרט אדום במחיר 15 גוזים לעשרה. למה לא ציינתם איפה קונים אותו? נותן איך עושים מה שאני רוצה. פוטר! וואו! אני רוצה לראות את שלושתכם! כידוע, בהוגוורטס לא לימדו מתמטיקה. בכלל לימודי ליבה זה לא היה. בקינסטרוס, סליחה, איך זה רצית 9 ו-3/4? 9 ו-3/4? תלוי לאן אתה נוסע. אתם יודעים מה? אחרי כל השאר, זה הגיוני. כשהם נכנסו בריצה לכיתה, סנייפ פגש אותם בחיוך אליגטור החמוד שלו. לקח חפץ בוגלגי בשם מחשבו והתחיל לספור. יברו שלושה בן אדם עם כולם בצינגור, בדקה אחת. ואז לקח בחירון שירקי בעצמו. מאדם אחד בגריפינגור שאיחר בדקה, הוריד 10 נקודות, ויש לנו כאלה 3. הוא הוריד את עיניו מהמב שחור, וצעק, מי הנקודות בגריפינגור? כאילו, אני יודעת שבהוגוורטס לא לימדו מתמטיקה, אבל בנתם, יש לך מב שחור. פטרונוס, פטרונוס זאת חיה שאתה הכי דומה לה. הפטרונוס שלו זה טרומבון. אכן לא קל להיות מוגלה, הוא אפילו קוסם בעולם של הארי פוטר. אבל עוד יותר קשה להיות בעל חיים. למה אין שם צער בעלי חיים ועד הזה? איפה ארגוני זכויות בעלי החיים? צער בעלי חיים. קוראים לזה בעלי גרנג'ר. רוקשקס. לעס משהו ירוק שהזכיר במעורפל את טרבור. בטון ענייני, הגובלין הציג את עצמו. גרין פיס, אדוני. כל הגרין פיס שתמצאו בעולם של הארי פוטר. ליום ההולדת, הארי החליט לתת לסיריוס כולר נגד פירושים. איש דאון נמיכות רמות, הגיעו העילאים!
ארצה. הארי ניגב את הינשוף במגבת שלו, והוא נהיה דומה לסחבה. הארי נהיה דומה לסחבה. אוקיי, הארי ליטף את החתלתול והתחיל לגרגר בכל מה. אל תשבוט, אל תשבוט. במקום ינשופים, סוורוס השתמש לפעמים בעורבים, אבל הסיבולת שלהם לא משהו. ואין לו מה לקשור מכתב. אין לו מה לקשור. אני חושב שהארי פוטר אני כבר לא יודעת. ומשמשות מרחבים שרויים. אבל עכשיו הסמורה סלידריני היה מאושפז באגף המחה עם מחלת אור לא נעימה. נשך אותו ינשוף. זה עוף חול או ינשוף של מישהו? בוא נהרוג אותו, אם זה עוף חול הוא ישרוד. איפה גרין פיס כשצריך אותו? קרוקשנקס נתן לגברת נוריס מבט בוחן, אנחנו בסוף בחרנו, בוא נגיד. בחושך שר הקרפד נביל, ואף אחד אפילו לא התעורר. שמעתם פעם קרפד שר? פשוט ישן. אני יותר דמיין איתו כמו ג'יגליפאף. הנחש של וולדמורט לא היה מפחיד, אבל הוא היה ירוק. בינתיים דיברנו רק על הדמויות החיוביות בסדרה, אבל כולנו יודעים שהנבלים הם לא פחות חשובים. אז הנה כמה דברים שלא ידעתם על אוכלי המוות ומנהיגם. אוכלי המוות שתו ויסקי ואכלו את מה שנשאר מהלורד. בגלל זה קוראים להם אוכלי מוות. כי אדון האופל קצת מת. ממש קצת, כמה ימים, לא יותר. לוציאן מלפוי ציית רק לגאוותו ש... יצאה לו מכל החורים. פוטר כתב ביומנו של תום רידל את המילה סקס. נפל עם הראש של השולחן ומת. איזה סיכרון תום הראו שם. אני לא יודעת, אבל אני ממש רוצה לראות את זה גם. אתם בטוחים? שאל פיטר גרו. אפי. לא, זה חמוד. כן, נאנח לוציוס, אנחנו חייבים לעשות משהו. המצב יוצא משליטה. אנחנו צריכים לפעול, להיפטר מהילד, זעקה ברה ונחזה בשרבט. אני מסכים, הנהן סנייפ. מה דעתך, אדוני הלורד? צ'ו צ'ו. אני רכבת מבאר שבע לאופקים, אל תחריב. איזה דרמטי. זה למדתי. לוציוס מלפוי כבר שעה שלמה עמד והסתכל על האסלה. האסלה לא הסתכלה על החזרה, כי לא היה לי מה להסתכל. הוא אומר לכולם, הוא אומר לכולם. רגע, אתה מפלצת לחשה הרמיוני והישיר מבט אל אדון האופל. למה? הופתע וולדמורט, אני אוהב ופלים. אבל זה ופלים מאוד, זה צריך להרבה. זה היה אתה יודע מיהו. אז איך ניכנס לשם? אדון האופל אמר שנשתמש בדמיון שלנו. טוב, אז תשתמשי. יש לי רעיון. בוא תדפוק בדלת. איפה האדון? שאל ביטוס בכבוד. אדון האופל בשירותים. עושה טקסים מסתוריים כלשהם.
לחשב אלא בהערצה. אפשר שפשוט תמות מצחוק בלי שום נערות. לך זה. ראינו את אלכס. ולבסוף, ההסבר המשכנע היחיד למה וולדמורט בעצם כזה רשע. רשע, זה מגיע לאלכס. עד גיל 5 בכיתי לתוך הכרית וביקשתי את אמא. ואחרי זה נרגעתי ונהייתי מניאק. היום זה נורא כל הנבלים האלה. זה לא כלום. העולם הקסום הוא מקום מסוכן ומפחיד מאוד. וכותבי הפאנפיקים לא מהססים להראות את זה. הנה מה שקורה כשסטיבן קינג כותב פאנפיקים, או לפחות החקיינים העלובים. שקט, שקט, להירגע כולם, שום דבר נורא לא קרה פה, רק כמה עשרות תקופות. הכל, עסקים כרגיל בהוגוורטס. המקום הבטוח ביותר בעולם. את רשימות ההרוגים אתם יכולים לראות בלוח המודעות באולם הגדול, וכולם התחילו לשמוח אפילו כמה מהסלידרינים. מסביב היה שקט, כאילו כולם מתו. איזה יופי. המיון כבר הגיע לסופו, והמצנפת שלחה את התלמיד האחרון לשולחן של סלידרין. תאכלו, אמר דמבלדור. הבשר מאוד התייקר בשנה. גרב וגויל לעשו משהו בשקט. דרייב אותה, מה זה יכול להיות? בפינה עמד הטיק של פוטר. אני רוצה לראות. קרושיו! אוי, סליחה פרופסור פליזיק, אם השפלתי אציו! קורא לכולם, רק בבקשה בפעם הבאה, והגעתי לביוסה ולא עבד הכדאב, וזה כזה. אוקיי, לונג בוטום. מאוד אהב קציצות מבשר של סבתא. איבא טובה מצילת חיים. בשקט מוחלט הם בילו שעות רבות. רק נשמעו יללות ינשופים וקולות מוזרים על הגג, כאילו ספיידרמן זוחל על הקיר. זה לא יקרה, זה לא יקרה לעולם. מרמל לא שייכים לך, וונדר נאס אין כזה קרוסאוברים. קרוסאוברים מאוד. אוקיי, זה במה. עבדוצ'קה כדאבוצ'קה. אמר באהבה, אמר סיבר. הגופה התגלגלה באדירות בעשר ולא זזה יותר. הרוח הרכה בידרה את השרות שלו. אמר סיבר, חייך בענאה והרים עין לשמיים, משם כי חי לה בשמש. אמר סיבר, גם חייך לה בתשובה, והלך הביתה, ושם סבתא הכינה עוגות עם פטר. זה היה היום הטוב ביותר בחייו של מייקנר מלסי. איך אגב שמפתחים ככה דמויות משנה, נותנים להם רקע ועומק ואופי ויפה בעיניים. טוב, אני חייבת להודות שזה לפחות היה כתוב בסדר. אולי המחבר אפילו רצה לכתוב מצחיק. לצערי זה היה די יוצא מן הכלל. לרוב כותבי הפאנפיקים כל כך מתאמצים להיות סופרי אמיתי ולכתוב ספרות גבוהה, שבא לי להגיד להם, בשביל מקרים כאלה יש סדנאות כתיבה. הרגליים לא הפריעו ללכת, אלא דווקא להפך. תנו לי לנחש, אולי לחבר הראש מפריע עכשיו. ראש בית סלידרין התעורר עם תחושת בטן ממש לא טובה. הוא לא ראה, כמעט, למרחק. כעיניים בגב ולחלשות. סוורוס הסתכל על העשב, וחשב שעכשיו תהיה בעיה אחת פחות. היה הרבה עשב, שדה שלם, והוא התבדר ברוח והביא זיכרונות מהילדות. איך הוא רץ בשדות אחרי לילי ושניהם היו ילדים. אם יש לך שדה שלם של עשב, אין לך בעיה. בתים בלטו לצדדים כמו אפנים מפוזרים. היער היה כזה קרוע ושרוף. ככה כותבים ספרות. הערת המחבר. אם אני רוצה שהארי יהיה אוגר וישכב עם פטי פלוחך בראש, אני יודע מה אני עושה, ואל תדחפו לפרצוף את הקאמל המחורבן שלך. כבר 3 ימים לא הייתה לו בפה טיפת לחם.
ואף לא ברור מה הוא התחיל לשים לב לתקופות כאלה פשוטות של היום, כמו זריקה ושקיעה. הגבר נשם לא חזה וחש את הבתוליות של האוויר הרענן שפיזר את השען העומד ושכלו את אותה. ככה כותבים ספרות. פתחה את עין ימין והכניסה, עם שמאל הסתכלה במה, ועם הפה אחרי זה לא הבינה מה עשתה. זה בדיוק מה שאני שם. ואם כבר מדברים על עיניו של דרקו, הן היו אפרות. לא, לא אפרות כמו פלדה, כמו שטענו רבים, אלא הרבה יותר עמוקות ממה שרוב האנשים מסוגלים לדמיין. כשג'יני הייתה ממש קטנה, בכפר שלהם היה מפעל לייצור כהן. בשני קילומטרים משם היה נחל, שאת שמו ג'יני לא זכרה טוב, כי הוא היה באורך 24 אותיות. בסתיו המפעל הוריד את המים בנחל, ובאביב העלה אותם, אז בדיוק באביב. כשהמים התרוממו, גדות הנחל נהיו בוציות, ושטפו את מי המעיין הזכים בזרם הדין של חמר טבעי. המים בנחל קיבלו גוון חום עפרפר עמוק. בדיוק כאלה היו עיניו מורכבות מהמזכויות של חמר. קח אותי עכשיו לעבוד. מים חיים, כאב. מהו כאב? אהבה. מהי אהבה? חלום. מהו חלום? חושך. מהו חושך? אור. מהו אור? חיים. מה הם חיים? זהו, אין אותם יותר. משרד הבריאות מזהיר, פילוסופיה הורג. רפאל, תיזהר. לצריף נכנס בסערה, בוקר קיץ מטורף, שצלל באופן בלתי נמנע לעבר הצהריים הממהרים להציף בשמחתם הפתאומית הכבדה, חסרת המעצורים. וואו, ככה כותבים ספרות! טוב, בשביל זה קצת טיפולים, הייתי מהר עושה שיהיה ככה, וזה לא יצא ככה, אלא לא ככה, כמו שאם היה לו, אז הייתי עושה ככה, שיהיה ככה, שככה לא יהיה, כן? או לא, לא, תעזבו אותי, אני קוקייה. תקציר. עם סנייק בלונדיני, מה עם סנייק בלונדיני ולאדון האופל יש קיפוד חי? חמוד. אני ארוצה לקרוא את זה. קודם כשדיברנו על החיים בעולם הקסום, לא נגענו בצד אחד מאוד חשוב בלהיות קוסם. מסתבר שקסם מאוד משנה אנשים. לעיתים קרובות הופך אותם ליצורים משונים ומוזרים שכאילו באו מצ'רנוביל! הרמיוני ישבה בפתאומיות וניגשה לחלות. להוגוורטס מגיעים ג'וקים מרוסיה! איך הגבילים המסכנים התמודדו איתם? מי יעזור להם? מה התמודדו? מה יעזור? כל החילופי סטודנטים הם צ'אבות. הקליע נכנס לתוך הראש ויצא בלי לפגות. המנהל ליטף את הבחורה במקום שבו להערכתו אמור היה להיות הראש ויצא. אמור היה. אולי היה לה שני ראשים. צ'רנוביל עובדים מצוין, אתה לא חושב? לפחות אנחנו יודעים שהיה ראש, בואו ניתן להם את זה. מול. הל קיבלה בחילה מהמראה שלו, פנימה ירוקה, שיער בלונדין ומחק, קול מגרד, עיניים אפורות שהקרינו רוע ונעליים שחורות. עיניים שמקרינות נעליים. יש ציירים בקהל, אני רוצה אימא של זה. אין כבר חיכה שמשנה אנשים. בעודו נופת את יד שמאל ביד ימין, מקלל בשקט עם הכתף. מי יכול ללמד אותי לקלל עם הכתף? שאני כאילו ממש רוצה לעשות. בלי להסתובב סנייפ נשק אותו במצח. בשתי ידיים
ויקטור חיבק את הרמיוני במותניים, ובאחת בכתפיים, עוד אחת הוא החזיק אננס, ובשנייה קילף אותו, וביד שמאל סובב את ההגה, מנגן משהו על הגיטרה ביד ימין, ומחזיק אותה בשנייה. דודו, שמעתי נמצא בצ'רנוביל, עכשיו אני יודע את זה. אולי נשך אותו הקדיש והדיאופטיבי בדיוק שמונה ידיים דרך. סופר, יש לנו אנד קאונטר. או, שימו לב, שיעור הגנה מפני כוחות האופן. הרי נעמד בעמידת קרבות הילאית, קרבות עם דאבל וו. גגליים ברוחב הכתפיים, ידיים מאונבילות לרצפה, ראש צחידה ב-120 מעלות, וקצת לנינתות. יורות בהצלבה. הבאת לקידה, מה הוא עכשיו כסף משנה? אבל טוב, אלכס, אז לא מצוין שירנו בגלל זה. כולם יודעים שפיינפיקים חושבים בשביל הפולים, הרגשות, האהבה, הזרומנטיקה. את באמת חושבת שאת זה הם דברים יותר טוב? תתפלא, הנה יש פה שיר. יש עד דמעות מתוך פאנפיק בביצוע אחת והיחידה. זהו שיר אהבה מוזר שהתחיל בחצרות חשוכות, אליהן אחריך אותי אל תקרא, שם הפחד מרדים סמטאות. זהו שיר אהבה עוצמתי בשבילך, בשבילך יקירי, שיגידו שאנחנו נמות בתוך דם, אתה לא כזה, אני שאני ממש מקבל בחירה מהתרגשות. את יודעת מה היא, קייטי כבר, ועכשיו אני בטוח לא אוהב אותך יותר. זה הדבר הכי רומנטי שקראתי אי פעם. אני כל כך הולך להשתמם בזה. וגם, על החיים כותבים ספרים גם בתוך העולם? וואו, אתה יודע? כשהוא נושם בכבדות ומכסה את גופה בנשיקות לוהטות, סנייפ חפף את ראשו והתעבר בשביל איש אשכולות של ממש. אמר עליו בנפלאותיך, פרופסור. שלא נדבר על זה שהוא כאילו
זה באמת הדבר הכי רומנטי. אז מי אותך מהרומנטיקה והרגשות? כולנו כאן יודעים שפנפיקים כותבים אך ורק בשביל לכתוב על ה... על גבר החלומות של כל תלמידה. על האדם הכי מפחיד וסקסי ונאתגר בהוגוורטס. על הגיבור האמיתי של הספרים. אדם בלדה. את זה נשמור להרצאות שלך. אנחנו מדברים על פרופסור סנייפ. סנייפ, אם פנלופי ישנה בזרועותיו, נטע על השפה כמו תוכי חולני. המראה של סנייפ עלה על כל דמיון. הצורה האנימגית של דרוש סלידרין היה כלב שחור גדול בגודל של עגל שמן, עם פרווה קצרה וסמיכה בעלת ברק כחול באור הלפידים, קרניים ארוכות ומעוקלות ושפם אדום, זנב שוט עם כדורי אור בכל צידי הקשת בסוף של כל ציצית. לא השאירו ספק לגבי איזה יצור נכנסים, כמו שאיש כאן לרבני אשר אמר לי שנח בכיסא המנהל. אז בוא נראה, יש לנו כלב שחור עם קרניים עם שפם אדום וכדורים צבעוניים על הזנב. זה ללא ספק חתול צ'רנוביל מצוין. לטלי רזניק הגדולה והקדושה שבזכותה אנחנו יכולים לראות את הפלא הזה. לא אשמיע קול. כזה קר וקשה להשגה, הוא נראה כמו עורב שחור על הסדינים הלבנים. אולי פשוט מת. הוא החליט לשאול את פוטר איפה אליס, אבל הוא ראה שפוטר גם נהדר. בעצם כל השכבה לא הייתה. לצערי לא כתוב כמה זמן לקח לו להבין את זה, אבל רק דמיין את סנייפ מרצה במשך חצי שעה לכיתה. אוי, באמת, מה קורה לא קל להיות סוכן כפול, להתאבל על אהובה מתה, להתמודד עם הבן המעצבן שלה, ללמד ילדים. מוזר איך הבן אדם לא חוטף התמוטטות עצבים כל שבוע. כן. אתה יודע מה? נראה לי שאם אני הייתי דמבלדור, הייתי קוראת לסנייפ לשיחה במשרד שלי ואומרת, סוורוס, אולי תצא לחופשה קצרה, בבקשה. סנייפ הוריד את הפאה, נאנח והלך לשירותים. אבל שם חיכה לו ינשוף עם פתק מדמבלדור, שבו היה כתוב שדמבלדור נהרג. חופשה, דחוף! סוורוס קרא מעצמו את החולצה, מצא מכנסיים, התלבש ואז לשיעור, אבל אז הוא נזכר שהוגוורטס במקום אחר. רציתי לספר לך, קם סנייפ בשמחה. הלורד הסתכל בדממה על סנייפ הזורח ועל המכוך שלו, ובאותה הדממה הסתובב ויצא מהחדר. סוורוס, תפסיק לקנות לבלה את הבגדים. סנייפ נישק במסירות את מגפיו של אדון האופל. זה היה יכול להימשך עוד הרבה זמן, אבל וולדמורט יצא מחדר השינה וראה מה הוא עושה. That awkward moment. הארי מיד זיהה את הנכנס. זה היה המורה לחיגוי עם סנייפ. סנייפ ראה את הארי ומיד הקיא. אתם יודעים משהו? קל לי מדי לדמיין את זה. כן, פוטר. 30 נקודות מגריפינדור על זה שאתה נושם. ועונש על זה שיש לך את החוצפה לחיות. זה בבקשה. בבקשה, זה בבקשה. קולו של הפרופסור היה דומה לשעדה של דחפור פרסום. טוב. זה היה פשוט יפה, אבל
אני בטוחה שכאילו, כולנו שואלים את עצמנו את אותו השאלה. איך נשמע פוטר? הוא נשמע ככה. פוטר! חמש פעמים! לא שלוש! חמש! לאט נגד כיוון השלוש! לא מהר! לאט! ואחרי זה! אחרי! אחרי זה! אחרי ולא לפני! לא עושים את זה כרפדה! למה אתה עושה הכל על הפר? אולי תתמרות שעה! שעה תתמרות שעה! שעה תתמרות! אני המנהל כאן! צרח סנייפ שפוף מרוב כעס. מינוס 100 נקודות לגריפינדור. הפוטר הזה צוחק על הלורד, מבלבל לאנשים את הראש עם הנבחרות הזאת שלו, והם אוהבים אותו! מגונגל הנהנה בפחד ומיד התכופפה מכוס שאפה לכהונה. מינוס עוד 100 נקודות! הם ילמדו אצלי שום הוקסמיד, שום הפסקות בין השיעורים, ותבטלו את חג המולד! וזה גבירותיי ורבותיי, מה שקורה כשדמבלדור לוקח חופשה במקום סוורוס. והנה מה שקורה כשכבר קצת מאוחר מדי לצאת לחופשה. לפתע קם סוורוס ממקומו והסתכל על פרפר שהתעופף מפרח לפרח. איזה חמוד! בואי אליי עם הטאג שלי! בואו! זה מצניף איתי לי אותו אחרי הפרפר. מאוחר מדי. אכן תמונות קשות. ולסיום בואו נחזיר לעצמנו את האמון בפרופסור הנהדר שלנו עם אחת מפניני החוכמה באמת הכי יפות והכי אהובות אלינו בכל המאגר. עומד, בודד, מתנדנד, באמצע הוגוורטס, סנייפ שחור ערירי, ונם ונם, ועומד, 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 ונמם בלב, תמיד ומתנדנד, גנוד, סנייפ שחור ערירי. אלכס, אפשר שאלה בינתיים? מה? שאלה מהקהל, אפשר? בזמן שהוא מאבס? העיניים שמקרינות נעליים. אתה אמרת שהן היו אפורות. נכון. איזה אפור בדיוק, אתה יכול להגיד? אפור כמו פלדה? או העיניים של מאלפוי. 50 גוונים של אפור. כל האמורים שהעברתי עכשיו זה השם של המריסו הזאת. אופה. תקשיב טוב, בכפר שלהמה מפעל לייצור כהל בנחל 2 קילומטרים באורך 24 אותיות בסתיו, המפעל הוריד את המים בנחל ובאביב העלה אותם, אז בדיוק באביב כשהמים התרוממו, גדות הנחל נהיו בוציות ושטפו את מי המעיין הזקים בזרם הדין של חמר טבעי. המים בנחל קיבלו גוון חום, אפרפר, עמוק. בדיוק כאלה היו עיניו המורכבות והמסתוריות של דראקו מאלפוי, אני לא מבינה מה לא ברור, אני רואה... חיימר, בדיוק זה, חיימר. כשאתם אומרים בעצם שג'יני לא ידע להגיד את השם של הנחל כי האורך שלו היה 24 אותיות. שהנחל? זה השם שהאורך 24 אותיות או שהנחל? כן! כן! התשובה היא לא, אבל הוא היה לא. לא, אפור! לא שאלה, תשובה. אתם יודעים למה אהובים לא... לא היו מתאימים להחליף את התנשמות. כי עד שהם היו מגיעים למקום, הם היו שוכחים את ההודעות. אוקיי, אז אתם רוצים עוד משהו? כן! לא, פשוט כל העורבים היו דפוסים במשחקי הכס. אוקיי, אז הנה פנפיק שלם, אני הקראתי אותו בווידאו לפני כמה ימים, אבל בא לכם שאקריא לכם אותו שוב, ביי. לא חתכתי כלום ואין אפילו הערות באמצע, אז רק זה, כל מה שאני קורא עכשיו זה הספרות הגאונית של מחבר אלמוני. פעם בחדר הקריאה ישבה ירמייני וקראה.
ופתאום היא חשבה על מלפוי. ונכנס אליה מלפוי ושאל, מה את קוראת? בגאווה היא ענתה שזה לא עסק שלו. אבל מלפוי היה עקשן ולקח את הספר בכוח. בו היא תיארה את האדם שהיא אוהבת. והאדם הזה היה הוא! הרמיוני נפלה על המיטה והתחילה לבכות, ואמרה בקול רם, עכשיו אתה יודע, זה הכל. הוא ניגש אליה ואמר, גם אני אוהב אותך. הוא חיבק את הרמיוני והתחיל להרגיע אותה. פתאום הפריע ונכנס הארי פוטר. הוא שאל, מה קורה פה? הרמיוני למה את בוכה? הוא פגע בך? והתחילו מכות. הרמיוני צעקה, בלי פוטר מספיק, ונתנה באומץ לו סקירות. הרמיוני, אני לא חשבתי שהמלפוי הזה יקר לך יותר ממני, ופוטר הלך וטרק את הדלת. במסדרון חשוך הלך הארי, הוא היה כועס. לקראתו נפגש לו רון, פוטר דחף אותו. רון צעק, מה זה איתך? נו, אין פה סימן קריאה, אין פה כלום. פוטר סיפר הכל לרון, אבל רון לא כעס על הרמיוני, כי הוא אהב אותה. ומהחדר שלה נשמע צעקה של מלפוי, הרמיוני, אין סימן קריאה, סתם. הארי פוטר ורון שמעו ורצו אליהם וצעקו, הרמיוני. הם נכנסו וראו מלפוי שכב פצוע והחלון היה שבור. הארי שאל, איפה היא? גנב אותה זאב אדם. בלילה, חשוך וגשום, בבית חולים שכב מלפוי, הוא חלם על הרמיוני. בחלום הזה היא אמרה לו, רע לי פה מאוד, תציל אותי. הוא התעורר, בחלום זזו מזה השיחים. החלום נפתח ומשם זחלו הארי ורון. הם ניגשו אליו. מלפוי לקח אותו בצווארון ואמר, הרמיגולי בסכנה, תצילו אותה! הארי ורון, ברכו לחדש אותם. מלפוי קרא בלילה מתחת לרצפה אור בהיר. הוא נפל על הרצפה והתחיל לקרוע את הקרש כדי לטפס לשם, אבל לא יצא לו כלום. התחיל לחפש כניסה, ופתאום על העיניים נעצרו על ארון. הוא, הארון עמד בחמישה צעדים. הוא ניגש לארון. ופתח אותו. מבפנים התחיל אור חזק של הבית. מלפוי טיפס פנימה, הדלתות אחריו נסגרו, הוא ניסה לפתוח את הדלת אבל היא לא נפתחה, אז הוא החליט שצריך ללכת הלאה לחפש יציאה. לפניו נצפתה עוד דלת, היא הייתה מורטבת במשהו, היה לו מגעיל לפתוח אותה אבל הוא נזכר מאחורי היציאה. הוא פתח את הדלת בחוסר אונים, על הרצפה שכבה שרשרת. זאת הייתה שרשרת הרמיוני! הוא חשב, הרמיוני גם פה, אני חייב למצוא אותה. והלך במסדרון, שאל לפניו. מלפוי הלך במסדרון הרבה זמן. הוא חשב שאין יציאה, אבל פתאום ימינו הוא ראה דלת. מלפוי פתח את הדלת ונכנס. בחדר הזה לא היה אור לגמרי היה חשוב. לאט לאט, ואפילו בפחד, הוא הוציא את השרביט ואמר לחש ונדלק אור. בפינה הוא שמע רחש, כמובן שזאת הייתה חולדה. הוא מסתכל עליה בגול ויצא מהחדר, והלך הלאה במסגרון. אבל פתאום נראה לו משהו בחדר הזה. הוא פספס משהו ונכנס שוב. הוא חשב שהחולדה הזאת לבד בחדר בסוף פרקים. והוא חשב שזה רון שהפכו אותה לחולדה, והתחיל לי נסות. ככה זה הגיעו. הוא צדק, מישהו הפך את רון לחולדה. הוא הפך את רון חזרה ושאל, מה קרה? מי הפך אותך לחולדה? אני לא יודע, אצלי באירוע הזה איבדתי את ההכרה והתעוררתי חולדה. מלפוי עונה, איזה טמבל אתה. בוא נלך הלאה נחפש את הרמיוני והארי. והם הלכו הלאה. בחדר הבא הם מצאו את הארי. הוא שכב על הרצפה בלי הכרה וקשור. רון שחרר את הארי והתחיל אותו להכרה. הארי אמר שלא זוכר כלום. אז הם הלכו שלושתם הלאה במסדרון. הם הגיעו לדלת הבאה, הדלת במפתחה. ואז מלפוי ראה על הרצפה לפני הדלת בדק. היה כתוב שם, תמצאו את המפתח, לכו לדלת ה-13 בצד שמאל של המסדרון. אני חושב שזאת פשוט מלכודת, אמר מלפוי. כן, אולי, אבל אנחנו צריכים להמשיך הלאה כדי להציל את הרמיוני, הנהרי. והם הלכו לחפש את הדלת הזאת.
ופתאום רון שוב נפל למגושם הזה לאיזה בור שלמנו אי אפשר לבצע. והוא צורח, תלכו הלאה ואותי תשאירו, תסתנקו! ואז הם ברקו מהר ורון נשאר בבור לבכות. עכשיו כולם באמת, לפני שבורחים צריכים לסדר כי נשמע לנו הזמן. אז שורה וזהו. במסדרון הם הלכו. הרי אמר, לא היו צריכים להשאיר את רון. מאלפוי אמר בכעס, רון בעצמו רצה להישאר בבור. בוא את הנושא הזה נעזור. הרי דוב, בוא נדבר בהרמייני, אתה אוהב אותה? ואז הם עצרו והתחילו לדבר על זה. מאלפוי אמר, אתה אוהב את סינית שלך בהרמייני, תשכחי שלי. הרי לא התאפק ודחף אותו, אז הוא דחף גם את הרי. הם התחילו ללכת מכות. הרי נתן למאלפוי בעין, והוא אחר הקיר. אבל אז מאלפוי התרגז, והעיף את הארי פוטר! טוב, סליחה, הוא מדריך אותה. אנחנו קודם צריכים למצוא את הרמייני, ואז כבר לסדר עניינים. מרקו הסכים, לא אהב את הרמייני, ולמצוא אותה היה עכשיו הכי חשוב. הוא החליט שיקום בבוקר אחרי זה. הרי הרגיש לו טוב, משהו מקדימה זז. הוא הבין ששם היה איזושהי מפלצת. מקדימה למפלצת היו שלוש רגליים, מאחור רגל אחת וזנב, ושוש אחד. הרי ניסה לחש, לא יצא לו כלום. ואז מאלפוי נזכר בשרשרת ההרמיונית. הוא הוציא את השרשרת והיא נהייתה זוהרת אצלו ביד. המפלצת הוארה באור מאיר, והיא נעלמה. עוד אפשר, מאיפה השרשרת הזאת? מאלפוי אמר שמצא. הרי לא האמין והתחיל ללכת מכות. אז מאלפוי דחף את פוטר הצידה ואמר, בכל זאת אתה אלים, תמיד רוצה ללכת איתי מכות. ככה לא שלוש אחרי הכל. אני יודע שלא נהיה חברים. ואני אלך ימינה ואתה שמאלה. והם הלכו לצדדים שם. כשמאלפוי הלך וערער, לא ראה אליו בור ונפל. הוא פקח עיניים. לידו היו נחשים! הוא צריח מפחד! ושמע את הצעקה של הרמייני. אבל כשהוא הגיע וריצה ומעד ונפל אל נחש, הוא הזריק לו רעל בעיניים והוא התעבר. הצעקות המשיכו. מאלפוי קם, אבל לא רק. אבל שמע את הרמייני. הוא נהיה משני צדדים. מצד ימין היה קור, מצד שני חום. אבל אחרי זה הוא הציל את הרמייני ואת הארי ואת רון השאיר כמו שהוא בלעד. אבל לא אמר, הרמייני הייתה מאושרת והתחם. די, טוב.